אדם פרויקטים זה שיפוץ מקצועי. אדם פרויקטים זה עמידה בזמנים. אדם פרויקטים מגשימים לכם חלום. חברת אדם פרויקטים בבעלותו של דניס לדניוב מבצעת את כל סוגי עבודות הגמר והשיפוצים ברמת גימור גבוהה במיוחד, כי הניסיון שלנו הוא היתרון שלכם. חברת אדם פרויקטים לוקחת פרויקט משלב התכנון, בחירת העיצוב, רעיונות לניצול המבנה בצורה חכמה. חברת אדם פרויקטים עובדת עם הצוות המקצועי שלה, ללא קבלנים חיצוניים. אדם פרויקטים נותנת שירותי אינסטלציה, חשמל, קרמיקה, צבע ושבירות. חברת אדם פרויקטים, הכל תחת קורת גג אחת.